ישראל הולכת אחורה. בשנה האחרונה יוקר המחיה שבר שיא של כל הזמנים. החשמל והסחירות, מעונות היום, המזון, המים, הכל יצא משליטה, הכל עולה. משפחות לא סוגרות את החודש. ישראל הולכת אחורה. הגאווה הלאומית שלנו, בשפל שלא ידענו. דגלי ישראל מקופלים בכניעה ובפחד, בזמן שדגלי חמאס ואשף מונפים בלב בירתנו ירושלים. אזרחים מפחדים, פטריוטיות הפכה למילה גסה. בשנה האחרונה יש לישראל את הממשלה החלשה בתולדותיה, והאויבים שלנו מזהים את החולשה הזאת מיד. המעמד הבינלאומי של ישראל, שבנינו בעמל ובהצלחה, המעמד הזה מתפורר לנו מול העיניים. ממעצמה גאה שמכתיבה את הסדר האזורי, ששמה יצא בכל העולם, הפכנו למדינה מובלת שמקבלת כל תכתיב בהרכנת ראש. ישראל הולכת אחורה וכולנו מרגישים את זה. אבל אנחנו גם עם מיוחד, עם שאין דומה לו, עם שקם מאפר, עם שמתלכד בזמנים קשים, שמאגד בתוכו את כל הדתות והמגזרים, עם שלא נכנע, עם שלא נשבר, מדינה שאזרחיה אוהבים אותה עד כלות הנשמה. בשנה האחרונה ישראל הלכה אחורה, אבל בקרוב כל זה הולך להשתנות. בקרוב ובעזרתכם נחליף את ההנהגה ונפעל למען כל אזרחי ישראל בלי יוצא מן הכלל. נחזיר את הגאווה הלאומית, נחזיר את הביטחון האישי, נטפל ביוקר המחיה ונחזיר את הצבע לפסי הדגל שלנו. יחד נביא ממשלה לאומית יציבה ששוב תציד אותנו קדימה. רק הליכוד יכול להקים ממשלה יציבה לארבע שנים טובות.